lass es runter, eine Schweinerei. Yes. נו, מה יצא לך מזה? יואו, הוא לא נכנס. הסיטואציה היא כזאת, פה ניצב אחד, חמוד, פה יש קובייה, זירת רצח, ממש זירת רצח. שימו לב לממצאים, שימו לב כמה חיילים נשארו ליריב, אני, להלן יקרא אני, הנה כל החיילים, למעשה זו פעם ראשונה שזה קורה, ולכן זה הולך לקבל בדירוג הלאומי, העולמי, סליחה, 5 נקודות, 5 עגול, זה שובר השורות של כל הששמשים והוא מוגדר מרס מעל לטורקי ישראלי. שאומר שבמהלך האחרון שהוצאתי את האחרון שלי הוצאתי את גלוסקה שעוד היה לו חיילים אצלי במגרש. אני מאושר להיות זה שחטף את המרס הישראלי הראשון. גלוסקה דחף מסטיק באמצע הצלילה שהוא שכח בפה, שם אותו בין החגורת משקולות לבין החליפה. הכל מסטיק, אחי. הנה, הכל נמרח. הוא רוצה לשמור על הים, שהים לא יתלכלך. את הרכב. כל כך חזק. זה מה שנקרא, אין שכל, יש דאגות. כל כך מהר, אחי. לא, ז'ביס, מה אתה עושה?